היית שומעת הסיפורים שאני שומע כל הזמן, מאלה שלומדים ביטחון, שהם באים עם מעשים, כל יום מעשים חדשים, של ניסים ומופתים, שהם רואים, והם מנסים את הקדוש ברוך הוא, מנסים. הנה היה פה היום, יהודי סיפר לנו, כן, הוא נמצא פה, הנה יושב כאן. סיפר לנו, נתתי דוגמה, והוא אמר בדיוק הדוגמה שנתת ככה היה לי. הוא עמד בטרמפ, והחזיק ספר, והוא לומד. וכל פעם שהיה עובר רכב, הוא מרים את היד. והרכב חולף. מספר פעמים, אף אחד לא עצר לו. החליט, אני עושה ניסיון, האם הרב אמנון יצחק צודק או לא? אני לא עושה שום השתדלות, אני רק עומד. נראה אם מישהו ייקח אותי. הסתכל בספר, פתאום עוצר ידו ג'יפ מפואר. פותח את החלון, אומר לו, סליחה, תגיד לי, איפה זה רחוב כך וכך? אמר לו, תיסע כאן ושמאלה. זהו, לא אמר לו, תיקח אותי. אז הוא שואל אותו, תגיד, אתה צריך לאנשהו? הוא אומר, כן, אבל זה רחוק, זה בקצה השני, זה לא איפה שאתה צריך. הוא אומר, אין בעיה, כנס, אני אקח אותך. נכנס ולקח אותו. נו, תגידי לי, היה צריך שתדל. כשהוא עשה עם היד, לא עצרו לו. כשהוא לא עשה עם היד, עצרו לו. למה? כי הוא למד ביטחון, ורצו מהשמיים להראות לו שמה שהוא לומד, זה לא בחינם. אז ככה זה כל החיים. אני חי ככה לפחות, מאז שחזרתי בתשובה. ולי יש לא עשרות אלפים, מאות אלפים של סיפורים. לא רק שלי, גם של אחרים. אני הייתי הולך ביום שישי לשוק הכרמל עם אופניים ושני סלים. ונוסע הלוך ושוב ולא קונה. והיו שואלים אותי החבר'ה הבעלי תשובה, למה אתה לא קונה? אמרתי, אין לי כסף. אז אמרו, אז למה אתה מסתובב עם האופניים והסלים? אמרתי, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא ימלא לי אותם. נו, תגידי לי, זה נורמלי? לסמוך על הנס, לא יודעת. לסמוך על הנס, מה פתאום? מי ממלא סלים? רק הקדוש ברוך הוא. מי נותן לך אוויר? את ממלא בטריה בלילה? מי נותן לך 37 מעלות בגוף? מי הופך את העגבניה שאכלת לדם? ואת האבטיח לדם, ואת הלחם לדם, והשתייה לדם, מים לדם, ומיץ אשכוליות לדם, והכל לדם. איך זה יכול להיות? מי נותן לפרה? היא אוכלת תבן, אוכלת ירקות, אוכלת זה, חלב. מי עושה דבר כזה? זה הוא יודע לעשות ולמלא סלים, הוא לא יודע. הוא מילא את כל השוק, איך נהיה שוק? אז הוא לא יכול למלא לי את הסלים? אז אני נוסע ככה, פתאום אחד אומר לי, אמנון, אמנון, בוא, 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 בוא. מה אתה צריך? אומר, תעשה טובה שתי מזוזות. אמרתי, אין מה, תן כסף. נותן כסף, קונה, מלא את הסלים. עוזר הביתה, וככה כל שבוע מחדש. ואתם חושבים שאני ואשתי רק? לא. הייתי מזמין 40 אנשים בליל שבת לג'עלה. וכמה הייתי קונה? הייתי קונה 100 גרם מזה, 50 גרם מזה, 100 גרם מזה, 50 גרם מזה, ואוכלים 40 איש. ערב שלם לא נגמר. האנשים חיים, זה לא סיפורים מפעם. ואשתי הייתה אומרת לי, אתה לא נורמלי, אין לנו מה לאכול, אתה מזמין אורחים. אמרתי לה, אני בוטח בשם, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, צריך להכניס אורחים, צריך למד אותם תורה, אני מזמין אורחים. וכך היה, שנים. 7 שנים הייתי עני מרוד. יודעת מה זה 7 שנים? כמו שהבטחתי לאשתי, אמרתי לה 7 שנים יהיו קשות ואחר כך הכל יהיה טוב. וכך היה. גרשו את הילדים שלי מהגן בגלל שהיה להם בהרות בהרות מחוסר תזונה. ורצו למסור אותם
בעזרה סוציאלית. והיה לי חוב בגנים של למעלה מחצי שנה. ולא הטריד אותי. ויום אחד השם פתח, והתעשרתי. לא תכננתי את זה, לא עמלתי על זה, בא בן אדם והכריח אותי לעשות קלטות. אמר, חבל, אתה מדבר, אנשים מושפעים, תעשה קלטות. אמרתי, עזוב, אין לי סבלנות, שטויות. אמר, אני בתחום, מה אכפת לך, תן לי אישור, אני אעשה. ואתה תרוויח. אמרתי לו, טוב, אתה רוצה, תעשה. והתחילו לעוף כל יום 500,000 קלטות, והייתי חוזר הביתה עם חבילות של כסף. חבילות! ולא טרחתי ולא יגעתי. מהשם שלח בן אדם נודניק, שלחץ עליי. הקדוש ברוך הוא מחליט מה שהוא רוצה. אם אתה בוטח בו, הוא ינהל אותך יותר טוב ממה שאתה יודע או חושב. אני לא תכננתי לא להחזיר בתשובה ולא כלום, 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 כלום. אני רק למדתי תורה והשתדלתי לקיים מה שכתוב. זה הכל. זה כל מה שעשיתי. זהו, לא יותר. והשם שלח אחד שהתווכח איתי ועניתי לו, ואז הוא אמר, יש לי אח, ואחר יש לי דוד, יש לי דודה, יש לי חברים, וככה, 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 והתחילו בא, בי, בא, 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 וככה זה הלך. תכננתי? לא תכננתי. אז זאת אומרת, כל בן אדם צריך לדעת, אם הוא יבטח בשם, אבל לא סתם יבטח, צריך ללמוד, צריך לדעת, צריך שהדברים יתיישבו על ליבו ויבין וישכיל ויחיה על פי זה, החיים שלו ישתנו לחלוטין, לחלוטין. את יודעת, אני עשיתי אצטדיון השני, זה היה באמצע המלחמה בלבנון, היו יורדים 300 טילים בצפון, ועשינו את סטדיון. זה היה מתוכנן כבר 3 חודשים קודם. ושבוע לפני האצטדיון נמכרו רק 1,000 כרטיסים. וצריך למלא 22,000. נכנסו אליי לחדר מנהלים בארגון ואמרו לי, כבוד הרב, שתי אפשרויות, או שאתה מבטל או שאתה דוחה. אבל להמשיך, יהיה חילול השם, אף אחד לא יהיה. אתה יודע מה זה אצטדיון 22,000 ריק? אמרתי להם, אני לא דוחה, ואני ממשיך. וגם אם האצטדיון יהיה ריק, אני אדבר לפני השם. ביומיים האחרונים, אם היה לי עוד מקום, הייתי יכול להכפיל, להתמלא אצטדיון. זה ביטחון או לא ביטחון? אני מכוון את הדברים, אני מביא את האנשים, אני פועל פעולות, זה לא אני, זה השם יתברך. אני רוצה לעשות את רצונו, אם הוא יצליח בעדי, בסדר, אם לא יצליח בעדי, מה שטוב לקדוש ברוך הוא טוב לי. יש אנשים, אין אנשים, מה זה אכפת לי? אני רוצה שיהיה אנשים. לא באו, לא באו. מה אכפת לי? יש להם זכות, אין להם זכות. אני העיקר באתי, אני התכוונתי, קיימתי, זהו, עכשיו הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. מה זה ענייני? ההצלחות וגבר המעשים תלויים בקדוש ברוך הוא, לא בנו. אנחנו לא שום דבר. שום דבר, מסופר על בבא סאלי, זכר צדיק ברכה, שהיה מקום שלא היה שם מקווה, ולא ירדו גשמים, ולא הייתה ברירה. אז הוא אמר שיחפרו, והיה קיץ, לחפור, חפרו, אחרי שגמרו הכל, כמו שהוא אמר. פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, אנחנו עשינו את שלנו, אתה תעשה את שלך. והנה כעב קטנה הגיעה, ופתאום נתקדרו השמיים עבים, וירדו גשמים ומילאו
את כל המקווה. אז הוא בא ובחן את זה, והוא ראה שיש בעיה, לשיטת רבי יהודה, משהו לא בסדר. אז הוא אמר לרוקן את המים, אמרו לו, כבוד הרב, עד שנהיה נס, אתה רוצה עכשיו לשפוך את המים? אמר להם, תעשו מה שאני אומר. ואחרי שפינו, סדרו ותקנו, ואז הוא פנה שוב פעם, אמר ריבונו של עולם, עשינו גם לדעת רבי יהודה. והוא הוריד עוד פעם גשמים. מה זה? זה ביטחון בשם יתברך. השם רוצה שיהיה מקווה ליהודים. הוא רוצה. מי מוכן אבל לקחת על עצמו? מי מוכן? צריך מתתיהו. צריך מרדכי. צריך מישהו שמוכן. אם יש מישהו שמוכן, אחרי זה הקדוש ברוך הוא עושה הכל. צריך נחשון בן עמינדב. צריך אחד אפילו. אחד. אבל אחד שהולך על כל הקופה. זה הסוד של ההצלחה. מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. תמסור הכל מה שיש לך לקדוש ברוך הוא. בחביבי אתה תהיה כלי שרת בידו. אז אני מאחל לכם בעזרת השם. איך לומדים אמרתי? לומדים. בוא, כבוד הרב יוחאי, אתה רוצה להסביר להם על האצטדיון בטח גם. אני אסביר לך איך לומדים, לומדים, לומדים מוסר, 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 עד שמטפחים לבן אדם חדש. בלי זה אי אפשר. אתה יכול ללמוד גמרא והלכות והכל, אתה תהיה חכם ונבון והכל. אבל להפך לאדם אחר, לשנות את המידות שלך, להגיע למעלות, חייבים ללמוד מוסר והרבה. והבסיס קודם כל זה ביטחון. כן, מה אתה רוצה? יש לו שאלה, תן לו רגע.